טוב, סרטון שני, כניסה לבית, הבית המרכזי. אנחנו נכנסים עכשיו לסלון. יש רעש פה של הטלוויזיה, אבל פה אנחנו רואים את הפינת אוכל מצד שמאל. שם בפתח המעוגל זה הכניסה למטבח. ואז מצד ימין, עכשיו אני פונה 90 מעלות, מצד ימין יש חדר שינה. יש בעיה של אור, אבל זה חדר שינה שלהערכתי מדובר על חדר שינה כמו 3x3, משהו כזה, אולי קצת יותר. אני יוצא החוצה ועכשיו אני מראה את המסדרון שיוביל אותנו לחלק האחורי של הבית ולחדרים הנוספים. במסדרון מצד שמאל אנחנו נראה את השירותים והמקלחת ברמה גבוהה. פה מצד ימין במסדרון, אני עדיין במסדרון, מצד ימין אני משנה רגע אחד, זה דלת שאין להם את המפתח אליה כרגע, אבל זה בערך אותו חדר כמו שהראיתי לפני מספר רגעים. אני מחזיר את המצלמה למצב הרגיל, אני יוצא מהמסדרון לחלק האחורי. עכשיו אני הולך לפנות 90 מעלות לצד שמאל, ואתם תראו את ההמשך של המטבח בעצם, מה שהראיתי מאחורה. אני אתקדם רק כדי להראות לכם את המטבח מפה. זה בעל הבית עושה ארוחת בוקר. אם שאלתם את עצמכם, אז זה בשר, הם אוכלים בשר. כל הכבוד לקיבה שלהם. עכשיו אני חוזר. זה החלל מאחורה, ואני מכניס אתכם 90 מעלות מהמסדרון ימינה. זה חדר שינה שאתם לא תראו יותר מדי. עוד הפעם, זה חדר שינה קצת יותר קטן מהחדר הקודם שהראיתי, להערכתי 3x2.5, משהו כזה, פחות, חדר קטן. אני ממשיך לכיוון הדלת האחורית, שממש לפני הדלת האחורית אני פונה עוד הפעם 90 מעלות. יש חדר נוסף שאני אוותר כרגע לכניסה אליו. Disculpe señor, ¿puede hacer una fotografía? No fotografía de vos, no. de cuarto, por favor. Sí. Aquí. עוד חדר, שזה חדר שהגודל שלו, שימו לב, זה הגודל של החדר הקטן שאמרתי לכם שהיה חשוך מאוד. אז יש לנו שני חדרים קטנים ושני חדרים קצת יותר גדולים, והכל בצד ימין של הבית. עכשיו אני יוצא החוצה ואתם תראו את החלק האחורי שצילמתי לכם מקודם. מקווה שזה נותן לכם המחשה לגבי כל הבית. זהו, זה סרטון שני, סרטון שלישי מתוך החדרים. ביי.